רוצה לעשות את זה. כאילו, מגיע לי, או אפילו לא מגיע לי, לעשות את מה שאני חושבת שיהיה טוב בשבילי לעשות. ומה שיכול לתת לעולם, או לתת לאנשים, או כאילו כזה, to pay it forward. זה קצת מטורף לחשוב על זה ככה, אבל אם הייתי צריכה לעבור את כל מה שעברתי, כדי לעזור לאחרים, אז זה היה שווה. לא רק היה שווה, כאילו, ככה זה מה שקרה. אז אני פשוט כאילו מלאה באהבה ובכיף, וגם בענווה כזאת אוקיי, זה הצעד הבא. לצאת החוצה? כן, לצאת החוצה בדרך כזאת שהיא... כן. זו זכות גדולה גם בשבילי להיות זה שבחרת לעשות את הצעד הראשון, למרות שזה אולי לא הצעד הראשון, זה הצעד מי יודע כבר כמה, אבל כאילו עוד צעד לצאת לעולם עם הסיפור שלך, עם הריפוי שלך. אז מגניב, כי כשהתחלת להגיד את התחושה הזאת, כבר כאן עשיתי ככה, הקלטתי את הדבר הזה, כי הוא ויביד, הוא חי. אז שלום לך יעל. אז אנחנו בפרק השני, בפרק ב' של הסיפור שלך, אחרי שבפרק א' ככה ממש ירדנו כמובן שאפשר עוד, אבל ירדנו להרבה פרטים של איך זה התחיל, ואולי אפילו קצת רמזת לנו, שיתפת אותנו למה זה התחיל, כאילו איזה סביבה הייתה שכמו הדבר הזה התפתח בתוכה. והיום אנחנו ממש עושים מעבר, הוא די חד אפילו, לפחות איך שאני תופס את זה בראש, להחלמה ולריפוי. וזה העיקר גם, כי את באה לומר איזשהו מסר, מה המסר בעצם שאת באה להגיד דרך הסיפור שלך? מה המסר? המסר הוא שאפשר. שאפשר. שזה השלב הבא השלב הבא של החיים, השלב הבא של טיפול, כי איך שאני רואה את זה, הרבה מהעולמות שאני באתי מהם, או הרבה מהעולמות של הטיפול, זה היה, אוקיי, זה כזה סוג של אנחנו לומדים איך לחיות עם כל מה שקורה. ולא ידעתי שיש עוד קומה. ואני הייתי צריכה פשוט ללכת ברגל את כל הדבר הזה, עם עצמי. חלק מהזמנים היו אנשים שעזרו לי בצד, אבל את הדרך עצמה הייתי צריכה לעשות לבד. כי לא הכרתי אף אחד שעשה את הדרך הזאת. גם כשאנשים היו מטפלים, למשל, שעזרו לאנשים בתהליך של ירידה מתרופות, שזאת לא המטרה כאן, כן? המטרה כאן היא לא לספר שאפשר לרדת מתרופות. המטרה היא שאפשר לחיות בלי תלות בדבר. כאילו, להיות טבעיים בעצם. להיות טבעיים כמו שנכנסנו לעולם, ולפעמים גם אין לנו את כל הממצאים שאנחנו צריכים, גם כשאנחנו נולדים, אבל אפשר לעשות איזשהו דרך, מי שרוצה כמובן, להכיר את עצמנו ממקום אחר, ויש עוד קומה. יש עוד שלב של ריפוי והחלמה וסגסוג ואפשרות. והחיים הם אחרים לגמרי משם, ואני חושבת שהרבה אנשים שעוברים את הדברים שאני עברתי, לא יודעים שזה קיים. אז כשלא יודעים שזה קיים, יש את ה איך אני אשים מאמץ מסוים בלהבריא, בלהחלים, בללכת לטיפול, כי אני פשוט אשאר במצב כזה של, בסדר, אוקיי, זה החיים, זה מה שניתן לי, זה, איך אומרים, זה המכתוב שלי. אבל אם אנשים... צו הגורל. זה הגורל, הגורל. כן. ככה נולדתי, זהו. אז אין לי לאן ללכת, יש לי רק את ההתמודדות עם.
אז אני באה ואומרת, יש עוד מקום. יש עוד אופק, אפשר, הנחל לא מפסיק לזרום שם. אז זאת הסיבה, אני כבר לא זוכרת מה שאלת. אני שאלתי מה המסר בעצם, ואז אמרת שאפשר. שאפשר. בפרק א' דיברנו קצת על תקווה. ואני ממש סקרן לשמוע ולגלות בעצם את השלבים שהובילו אותך לדרך הזאת, לדבר הזה שהלך והתהווה, את מי פגשת בדרך כדי שהדבר הזה יקרה. אז כאילו אולי נתחיל בשלב, אולי אפשר להגיד שלב הביניים, של איך התמודדת, כאילו מה היו ההשלכות של ההתקפים שהיו לך. הגעת לגיל 35, ומה קורה אז, כאילו, מה, בעצם מצד אחד אין כבר התקפים, מצד שני יש השלכות. מה ההשלכות של מה קורה שם? אז יכול להיות שההשלכות הן קצת לפני, כן? אוקיי. כי כזה גיל 30 זה התחיל להשתנות. כן. אשמה מאוד גדולה על ההתנהגות שלי, גם בתוך ההתקפים. באמת צער גדול על החיים שלי. צער גדול על עצמי. כאילו סבל שאי אפשר, שאין דרך לצאת ממנו. כאילו זה כמו שעוברים איזשהו משהו ואתה לא יודע שאתה בתוך זה, ואתה לא מבין איך אתה נופל לאותו מקום. זה קצת כמו הסיפור הזה שבן אדם קם בבוקר והוא עובר והוא לא רואה את הבור והוא נופל בפנים. ואני לא מבינה איך אני מגיעה לשם כל הזמן. כאילו, אני לא מבינה מה קורה, ואז אני מסתכלת אחורה, ואני רואה שוב את הלופים של המחשבות הפסיכוטיות, והסרטים הלא נכונים, וכל ה-illusions, כאילו, שהיו לי. וכשאני חוזרת לחיים, אני אומרת, רגע, איך דיברתי עם האנשים בצורה שדיברתי? איך פגעתי באנשים שפגעתי בהם? ולא יכולתי למנוע את זה, כי לא הייתי במציאות שלי. גם שהייתה קשה, לא הייתי במציאות, והייתי צריכה להתמודד עם איך שאני זוכרת את כל מה שקרה לי, מול אנשים שלאו דווקא ראו אותי ככה. כי הם ראו אותי כיעל, טוב, עושה קצת בלגן, ומדי פעם הולכת לאיזה מקום, והם לא ידעו גם, כי הייתי בחול, וחזרתי, והחברי ילדות תמיד כאילו הם כזה, טוב, את יעל, הם לא, הם כזה, בסדר, כולם עוברים דברים, אבל אני ידעתי את גודל הכאב. אז לי היה הרבה אשמה, והרבה הרבה כאב על האנשים שהכאבתי להם, והדברים שאמרתי בקול. היה כעס על עצמך? כעס. כן. כעסת? זה לא נגמר הכעס הזה. וואו. כאילו שנים החזקתי את הכעס בפנים. וואו. כי פתאום היה עוד סיבה לכעוס על עצמי, ולכעוס על המשפחה שלי, ועל ההורים שלי, ועל הילדות שלי. זה גדל. כאילו, הצורה שלא יכולתי לתפוס את עצמי בתור ילדה, ההבחנה הזאת בעצם, כאילו נתנה לי הסבר. את באמת היית משוגעת תמיד, ולא יודעת. אז כאילו זה באיזשהו מקום גם הייתה קצת נחמה, אבל זה כאילו זה לא בסדר לי לחשוב על עצמי ככה. זה לא נתפס. אז יש שם את ההתמודדות הזאת הפנימית, מול היעל הזאת שעובדת במסעדות, וכאילו high performance מסעדות, שיכולה לנהל אנשים, ואולי קצת לנהל יותר מדי, ולכעוס ולדרוש, אבל איפה שהייתי, עשיתי את מה שעשיתי טוב. כאילו, פעם אחת שהייתי בפסיכוזה, פיטרו אותי מהעבודה, כי פשוט לא הייתי שם, אבל אין כזה דבר לפטר אותי. כאילו, כל הבוסים שלי רצו שאני אשאר, כאילו, הייתי מאוד מאוד חזקה בעבודה, כי זה גם מה שהציל אותי. אני פה 100%, זה מה שיש לי. כאילו, זה מה שתפסתי. כן. אז יש את ההתמודדות הזאת, ואחרי כמה התקפים, באמת,
הייתה לי מלחמה מאוד גדולה עם התרופות. והייתי באיזה אירוע משפחתי, וחברה של אמא שלי, שהייתה אחת האימהות בקהילה, ישבה איתי באיזושהי אירוע משפחתי, ודיברתי איתה, ואמרתי לה כמה זה פשוט קשה לי, שאני צריכה להיות על תרופות כל החיים שלי. כאילו, מה זה הדבר הזה? אתה צריך לזכור בבוקר, בצהריים. ממש היום, כאילו, עברתי על איזה קרטון שיש לי בבית, ישן כזה, ומצאתי מחברת מ-2009, ואני באשפוזים שלי כתבתי כל מה שנתנו לי. 6 סוגי תרופות ביום. כל יום. כל יום, בוקר, צהריים, ערב. 6 סוגים. תרופות מטורפות, כאילו, זיפרקסה, ליתיום, כאילו, תרופות חזקות. והזריקות לא רשומות שם, כי אותם אני לא ראיתי. זה היה בשביל להשתיק לי את כל הפסיכוזה הזאת. אז כשאני יושבת עם האישה הזאת, ואני אומרת לה, תשמעי, אני לא יודעת איך לחיות. איך אני יכולה לתפוס שאני אצטרך להיות מטופלת כל החיים? אז היא אומרת לי יש בעיה של סוכר, ואני לוקחת איזה כדור כזה כל יום. ובאותו רגע זה היה לי כמו נשימה כזה. אוקיי. אני לא היחידה שצריכה עזרה. והגעתי להסכמה עם עצמי שאני חייבת לקבל את העובדה שאני לוקחת טוב. כאילו, הייתי חייבת לתת לעצמי את השקט הזה מהמלחמה. וזה מה שעשיתי. ככה התמודדתי עם זה. כאילו, הכעסים היו בפנים. באמת לפעמים התפרצו על משפחה או חברים או בנות זוג שהיו אז, אבל זה היה מאוד מאוד קשה בפנים. והתמודדתי בצורה הכי טובה שיכולתי, אני חושבת. ומבחוץ זה לא נראה. זה לא נראה בכלל. מסקרן אותי לשאול, את יכולה לזכור איזה בן אדם היית? זאת אומרת, למה התרופות הפכו אותך? אם היית מטושטשת, אם היית אחרת? כי זה כמו שאמרת, הן נורא חזקות, וכל אחת אמורה כאילו, לא כאילו, לאזן את השנייה. אחת עושה את זה, אבל עושה לא לישון, אז אחת זה, וזאת מרדימה, וזאת זה, וזאת משקיעה, כאילו, כמו מין התגלגלות כזאת, של כל דבר עושה יחסים עם השני. כן. הקוקטייל הזה. אני רואה את זה היום עם אנשים שאני עובדת איתם, זה משהו מאוד... אפשר לראות את זה מבחוץ, מבפנים לא רואים את זה ככה. מבפנים זה... אבל... מה הייתה השאלה? השאלה הייתה אם השתנית, ואם כן, אז איך התרופות שינו אותך? הדרך הכי טובה לתאר את זה, זה כאילו לחיות בתור בן אדם עם אקווריום פשוט שיושב לי על הראש. כאילו הראש שלי בתוך אקווריום. ככה הרגשתי. ולשמחתי, כן, בתקופות של האשפוזים היו 6 תרופות, 7 תרופות, אבל אז זה ירד ל2, שהיה ככה ל12 שנים. אבל תמיד בתקופות אז הוסיפו בשביל לאזן את כל, לעצב את הפסיכוזה, ואז שוב חזרתי לתרופות מסוימות שכנראה עבדו בשבילי. אבל זה היה אחד הדברים הכי קשים עם תרופות, הם בעצם יוצרים איזושהי שכבה שלא מאפשרת לבן אדם להרגיש את מה שהוא מרגיש. וזה דבר טוב כשלא יודעים איך להתמודד עם רגשות ומה הם רגשות. אבל זה דבר לא טוב, כי הרגשות הם איזשהו מצפן להגיד לי ולספר לי איך אני תופסת את העולם, איך אני תופסת את עצמי. וכשהמנגנון הזה מכוסה, זה נהיה מאוד מאוד קשה וכבד, כי קודם כל קוראים דברים בפנים, ואין להם דרך החוצה. וגם קוראים דברים בפנים, ואני לא יודעת שהם קוראים, כי התרופות מכסות אותם. אז אני חושבת שאני בסדר, עד שמשהו מתפוצץ. אז אין להם ויסות, כי הם כל כך שמורים, ובסוף הם יצטרכו להתפוצץ. אז בעצם זה כמו
איך אומרים? Catch 22. מלכוד 22. זה מלכוד. זה פשוט מלכוד, כי אנשים רוצים להכיר את עצמם, הם רוצים להיות בחיים יותר טובים, אבל הם לא יכולים, כי הם חייבים להיות תלויים במשהו שבעצם מכסה אותם מעצמם. אז זה מרגיש ככה, זה מרגיש שאתה כל הזמן מנסה לפרוץ החוצה, ואני לא יכולה. אני רוצה להכיר את עצמי, אבל אני לא יכולה. ואני חייבת לקבל את העובדה שזה מה שקורה. כי המלחמה עם זה היא הרבה יותר קשה. זה הרע במיעוטו? כן. זה גם הציל לי את החיים. כי אם לא היו את התרופות, דברים הרבה יותר גרועים היו קורים. זה מה שידעתי לעשות, אז זאת הייתה התשובה בשבילי, חשוב לי לומר שזה לא רע שאנשים מטופלים. אני רק אומרת שיש עוד שלב של זה, ואפשר לעבור לעוד שלב. גם אם בן אדם ייקח, לא יודעת, 5 מיליגרם של איזה תרופה כל החיים, אבל הוא יהיה ברמת שלווה יותר גדולה, so be it. זה לא קשור לכן תרופות, לא תרופות, זה קשור לכמה אני חי בשקט. כאילו, מה רמת השקט שאני יכול להגיע אליה? ואז ככה, זה הסרגל שאיתו אפשר, כאילו, אם בן אדם לא נמצא במצב טוב, אי אפשר להוריד אותו מתרופות. זה לא המטרה, זאת לא המטרה כאן. המטרה היא להבין שאפשר להכיר את עצמנו ואת המנגנון. ואז לא צריך את כל הסמיכה הזאת, את כל הכיסוי, את כל השמירה בעצם. גם לראות, לפי איך שאת אומרת, זה באמת גם לראות עד כמה אתה יכול להוריד. עד כמה אתה יכול להוריד לא רק את המגננות, אלא גם את הקביים האלה. בדיוק. כי התרופה זה כמו קביים, ולפעמים, וכמו שאת מתארת, זה מאוד יפה. כאילו, זה לא, אין פה איזה משהו דיכוטומי. זה משהו שהוא גם נושם, והוא גם נוגע בעולמות של נפש ושל כימיה. כן. נפש וכימיה, הם קשורים כמו גוף ונפש. אבל לפני, עוד דבר קטן, ממש חשוב, כן. זה ממש שלרדת מתרופות זה לא המטרה, אבל מבחינתי אסור לרדת מתרופות או לחשוב על זה לפני שמכירים את המנגנון של הרגשות. מהכיוון שאני מדברת עליו, שהרבה אנשים מדברים עליו, אני פשוט מציגה את זה כאן, שאנחנו יודעים מה הם רגשות ולשם מה הם שם. כי אני מכירה הרבה אנשים, אני גם ניסיתי את זה, זה לא עובד. כי אם אנחנו מפחדים מהרגשות שלנו, ואנחנו לא יודעים למה הם שם, אנחנו תמיד נצטרך משהו שישמור עלינו מפני הרגשות. אז זה גם חשוב. לא סתם כאילו, וואו, ראיתי את יעל, אז אני יכול גם. אתה יכול גם, אבל יש פה משהו להבין על עצמנו, על איך המנגנון עובד ומה אנחנו. ונוכל אולי לצלול קצת פנימה. יאללה. מה עזר לך לסלוח לפני שאנחנו עוברים? מה עזר לי לסלוח? כן. להבין שזה מה שידעתי לעשות אז, ואם הייתי יודעת משהו אחר הייתי עושה, וכל האנשים שפגעו בי, או שחשבתי שהם פגעו בי, זה הדבר היחיד שהם ידעו לעשות. וכשהבנתי את זה, באמת, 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 וראיתי את זה בעצמי, בתוכי, במקום הכי פשוט, עברתי ליד השולחן והפלתי כוס. אומרת, וואו, והייתי שופטת את עצמי על כל דבר. כל דבר, למה עשית ככה, למה עשית ככה, למה שכחת, למה עשיתי. כאילו, די כבר. כאילו, כמו שיש פה איזה שופט עליון למעלה, ועל כל דבר, כל פיפס שאני עושה, אומר לי, עשית לא טוב. ראית? גם שם. די כבר. אז ראיתי את זה. אני כזה, נפל לי הכוס. אוקיי. כאילו, אם הייתי יודעת שהכוס היה שם, והייתי רואה את זה, אז הייתי בכוונה עוברת ומפילה אותו?
לא. אז זאת הדרך לסליחה. אז זאת, בשבילי, ראיתי את זה ממש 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 עמוק ופשוט, אבל הייתי מוכנה לוותר. תסבירי. על מה? לוותר על זה שאני חושבת שזה היה צריך להיות אחרת. ממש. אני שמעתי את אופרה אומרת בשם unknown. סליחה, זה לשחרר את illusion, איך אומרים את זה? אשליה? סליחה, זה לשחרר את האשליה שהעבר הולך להשתנות. וזה התפוצץ לי בראש, כזה, וואו, יס. זה מה שקרה. למה לא לסלוח? פשוט לא היה בא לי לסבול יותר. כן. לא קל לסלוח. למה לא? אולי בדיוק בגלל זה, אולי בדיוק בגלל מה שאת אומרת. לא קל לשחרר. יש כל מיני מערכות בגוף, בנפש, הרצון. נראה לי גם האגו אולי חלק מזה, שנאחז. נאחז בכעס, נאחז זה לא פייר. ותכלס הוא גם צודק, כאילו, אומרים אל תהיה צודק, תהיה חכם, תהיה נבון, be wise. אבל זה נכון, זה באמת לא פייר, כל מיני דברים. כל מיני דברים מסביב. זה מדהים, כי כשאת מדברת, אני חושב על זה, שגם לא בחרנו באיזה סביבה ניוולד עם מה נצטרך להתמודד. וכשאת מספרת את הסיפור שלך כל כך עמוק, פתאום אני מבין שגם את הביוכימיה הפנימית שלנו, אין לנו באמת שליטה עליה. כאילו יש לנו אולי השפעה עליה, אבל אין לנו ממש שליטה עליה, שהדברים הם מאוד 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 מאוד, יש להם הרבה מורכבויות, ואז זה כאילו משאיר כאילו, אוקיי, אז אנחנו סוג של מגיבים כזה. react. מגיבים, כל הזמן מגיבים לדברים שצפים בנו, לדברים שקורים מבחוץ, לדברים שקורים בפנים, ואנחנו כמו במין... זהו, אז זה לא פשוט. ובסוף, כמו שאת אומרת, הקטע הכי מצחיק זה, שהדרך להתמודד עם הדברים היא פשוטה. בדיוק. אתה אומר, זה לא פשוט, ואני אומרת, אוקיי, רגע, תני לו לסיים. כי בסופו של דבר, הרבה אנשים חכמים בעולם דיברו על זה, כן, גם איינשטיין, כאילו, תחשוב 100 פעמים, ואז תפסיק לחשוב, והתשובה תבוא. בסוף, הפשטות היא התשובה. לא רק היא התשובה, כי בפשטות יש תשובה. ככה, ואנחנו ניכנס לזה, אבל זה היה המצפן שלי. אם זה פשוט? כן, אוקיי. זה לא פשוט? תעצרי. וואו. וככה התחלתי לחיות את החיים שלי. וואו. וזה היה שווה. כאילו אנחנו אומרים, זה לא פשוט. אז כל משפט או סלוגן או דרך שבה אנחנו רגילים לחשוב או לדבר, התחלתי לשאול שאלות לגבי כל דבר. זה לא פשוט. רגע, האם זה נכון? אני לא יודעת. חלק דברים מאוד מאוד פשוטים. יש דברים שהם מאוד פשוטים לבן אדם אחד, ומאוד לא פשוטים לבן אדם אחר. אבל זה אותו דבר. מה ההבדל? הגישה? אחד חושב על זה 100 שעות, אחד חושב על זה רק דקה. לא, זה פשוט. לא, זה לא פשוט. אז, וזה גם במקרים מאוד קשים. אז למה? אז השאלות האלה התחילו לשאול אותי שאלות כאלה.
האנשים שהייתי אצלם בסדנאות ובכנסים, שאלו אותי, איך זה יכול להיות שיש בן אדם אחד שעבר את מה שאת עברת, והוא סובל ל3 ימים, ויש בן אדם סובל לחודש, והם סובלים מאותו דבר. מה ההבדל בין שניהם? אחד ממשיך. את הלופ. אחד ממשיך את הלופ ברמה יותר נמוכה. אז רגע, אז זה לא קשור למקרה. יש פה משהו אחר. כאילו, אז בעצם, אנחנו כן יכולים להיות, אולי לא אחראים על הביוכימיה שלנו, אבל להבין אותה, ולהבין מתי לפעול ממנה. להבין מתי היא צריכה מנוחה, מתי היא צריכה שקט, מה היא מסמנת לנו. כן. בואי נתקדם להזמנה ללונדון. מה קרה שם בלונדון? אני מסתכלת עליך, וזה כזה, אני מרגישה שאנחנו רוצים להיות כזה באחד הרחובות היפים שם בלונדון. לגמרי, קחי אותנו לשם. אוקיי, אז... נוצא רגע. כל סבבה. כזה? אוקיי. זה עוד דבר, תדעי, שכל פעם שאת עושה דבר הכי קטן בשולחן, שומעים את זה ממש חזק. אוקיי. אז באחת בוא נאמר, אחרי זה כמה וכמה אשפוזים של, נכון, ההלוך חזור שלי מניו יורק לירושלים. כן. חברת ילדות שלי מזמינה אותי אליה הביתה, והיא גרה בלונדון. ואני, בתוך כל הבלגן והסבל שלי, חושבת שהיא אימא לילדים, שזה מה שהיא עושה, שהיא אימא. והיא אמרה לי, בואי תהיי איתנו קצת. וזכרתי שלהיות בבית שלהם הרגיש כמו להיות על שפת הים. אמרתי, אוקיי, אני צריכה את זה. ואמרתי כן. ואני מתכננת את הנסיעה שלי, ואני חושבת, טוב, אני אהיה שם רק כמה ימים, והיא אמרה, אני יכולה להיות שם הרבה יותר, כמה שאני רוצה, אבל אני אומרת, טוב, אני אלך, ואז אני אלך לניו יורק, ואני אחיה את החיים האלה, כן, השם הזה, אני אסע ברולרים על ה-West Side Highway, ואני אעשה את כל הדברים שם, יהיה לי טוב. ואני רק אעצור שנייה בלונדון. לא ידעתי שזה הולך לשנות את החיים שלי. ואני נוחתת אצלה בערב, הולכת לישון בבוקר, אנחנו הולכות ברגל למקום עבודה שלה, ואני שואלת אותה, מה אנחנו עושים? מה אנחנו עושים? בואי, כאילו, בלי שאלות. אני מגיעה לחדר, שבו החברת ילדות שלי, שהיא שנה מעליי בגיל, יושבת עם עוד אישה, ויש מה שקוראים לו סדנה, שאז לא היה לי מושג שיש דברים כאלה. ואני יושבת שם עם עוד בערך 15 נשים מסטמפורד היל, שזה אומר בעצם נשים הכי חרדיות, ממש כמו 100 שערים. ואני יושבת שם, והחברת עדות שלי, חנה, קוראים לה חנה, והיא מדברת, ואני חצי מהזמן מסתכלת ואומרת, מה היא עושה שם? על מה היא מדברת? כאילו, it's my buddy. זאת החברה שלי, כאילו, היא גרה אצלי בבית, אצל ההורים שלי, אני גרתי אצלה, ואני לא מצליחה להקשיב למה שהיא אומרת, אני כאילו חושבת, מה היא עושה שם? כאילו, איך היא הגיעה לשם? איך היא מרצה בפני כל האנשים האלה? זה מה שאני חושבת בראש. וחלק מהזמן אני נרדמת, וחלק מהזמן אני שומעת שהם מדברים על משהו, על הצורה שבה אנחנו חושבים על דברים, והם מדברים על איזה איש אחד שהוא ראה לתוך חוסר ביטחון. ואני, רגע, מה הוא ראה לתוך חוסר ביטחון? אז אומרים, הוא ראה שזה מחשבה. אני כזה, טוב, אתם אנשים קצת מוזרים, אני לא יודעת מה אתם מדברים, אבל חוסר ביטחון זה האישיות שלי, זה חלק מהאישיות שלי, נכון? כי אני הייתי כעסנית, עצבנית וחסרת ביטחון. ככה אני תפסתי את עצמי. ואני
הם מדברים ככה בצורה כזאת, שהם מספרים סיפורים על איך שהם היו לפני, ואז הם שמעו איזה משהו, ואז הם התנהגו אחרת. ולא הבנתי על מה הם מדברים. אבל זה היה מעניין. נרדמתי, ואמרו לי שזה בסדר להירדם. אז אמרתי, אוקיי. היום השני הגיע, ואני מקשיבה, ואני שומעת אותם אומרים שהחיים קורים מהבפנים לבחוץ, ולא מהבחוץ לבפנים. ואני אומרת, אוקיי, זה מוזר, כי אני, כאילו, כל מה שקורה לי, כל מה שאני מרגישה הוא בגלל העולם החיצוני. כל מה שאני מרגישה, כל הכאב והסבל שלי זה בגלל מה שעשו לי, בגלל ההורים שלי, בגלל הילדות שלי, בגלל הדברים שעברתי, בגלל הבוס שלי, בגלל האנשים בחוץ, בגלל זה שצופר. כאילו, הם גורמים לבעיות שלי. ולכן תמיד רציתי לשנות את כל העולם. ואמרתי, כאילו, זו עבודה כזאת קשה, אני צריכה לשנות את כל האנשים סביבי כדי שיהיה לי טוב, אז כאילו, די ויתרתי על זה, אבל לא רציתי לוותר, כי רציתי לשנות את כולם כל הזמן. כי לא רציתי לסבול. ואני, ביום השני הזה, אני חוזרת הביתה עם החברה, ובדרך חזור, היא שואלת אותי, איך היה לך? אמרתי, מעניין. אני לא יודעת מה קורה פה, אבל אף פעם לא שמעתי אנשים מדברים ככה, ואני מאוד נחמד להיות עם חברה שלי. ואז היא אומרת לי, אם את רוצה, בערב יש עוד שיחה כזאת, אבל זה יותר בהקשר של אוכל. זה כזה דיאטות או משהו כזה. ואני אז הייתי 125 קילו, והיה לי מאוד קשה עם עצמי, אבל כאילו, זה המצב שהייתי בו. ואמרתי, אוקיי, קשר לאוכל, מעניין. השיח הזה נחמד לי. חזרתי בערב לאותו סנטר. דרך אגב, בזמן הזה את נוטלת כדורים? כדורים, 100%. וכן, זה, נראה לי כבר 8 שנים או משהו כזה, כאילו. ואני באה לשיעור הזה, יושבים שם כמה אנשים, זה קצת בסידור אחר, והמרצה בעצם מדבר על זה, על איך שהוא, כאילו, איבד הרבה משקל, כאילו ירד במשקל. ואני מבינה שהוא לא מדבר על אוכל, על דיאטה. אני לא מבינה על מה הוא מדבר, אני מבינה שהוא לא מדבר על אוכל, על צורת אכילה, על מה הוא אכל הספציפי הזה. ויש איזו אישה שיושבת מאחוריי ושואלת אותו כל הזמן, כאילו, מה אכלת? מה אכלת? ואני כאילו רוצה להגיד לה, את יכולה להיות בשקט רגע, כי אני מנסה להבין פה משהו, אבל את לא מבינה שהוא לא מדבר על אוכל, הוא מדבר על משהו אחר. ואנחנו לא מבינים על מה הוא מדבר, אבל הוא לא מדבר על הדיאטה שלו. אני אומרת, אוקיי, בסדר. חוזרת באותו ערב, לבית של החברה, כל הילדים שלה ישנים, יש שקט, אני יושבת במטבח. ואני אומרת לה, תשמעי, מה זה מעניין הדבר הזה? מה זה? מה אני עושה? כאילו, למה אני מקשיבה? והיא אומרת לי, אם את רוצה, יש לי עוד דיסק. אני כזה, אוקיי, עוד דיסק. יושבת בסלון שלה, במטבח. וזה היה רק אני. והיה לי דיסקמן כזה, אז. דיסקמן כזה זהב, ואני מקשיבה שם עם אוזניות, ויש איזה רופא, איזה פסיכולוג, דוקטור ג'ורג' פרנסקי, והוא מתחיל את הדיסק ככה. הוא אומר, אני הולך לדבר ממש לאט, וזה מכוון, כיוון, ואני מתחילה לרתוח ולהתעצבן, ואני כזה מורידה את האוזניות, דופקת אותם על השולחן, קמה, הולכת לארון, פותחת את הארון, היד שלי בתוך איזה קופסת עוגיות, ופתאום אני יוצרת. ואני כזה, איך הגעתי לפה? ואני יוצרת. אני כזה, מה קרה? וזאת פעם ראשונה שעצרתי מאוכל, כן? אני מזכירה לך שאני מגיל 8 מבשלת, ואוכל זה היה לא נראה לי הזמן שלא אכלתי, אם הייתי ערה, אכלתי. כזה. אולי אני קצת מגזימה, אבל כזה, ואיך אם לא אכלתי, אז אכלתי כל הזמן בראש שלי. ואני פה, ואני לא מבינה איך, מה קורה. ואני לשנייה אחת רואה את
את מה שקרה, את המדרגות, כאילו איך הגעתי לפה, ואני אומרת, אוקיי, היד שלי הייתה פה, ישבתי, הקשבתי, התעצבנתי, ורגע אחרי התעצבנתי, אני פה. אני כזה, וואו, מה, אני יכולה לא לאכול את העוגיות האלה עכשיו? פתאום התחלתי לשאול את עצמי, אני יכולה לא לאכול את העוגיה הזאת? וואו. ואמרתי, אוקיי, אני כזה, היה לי חישוב כזה, אוקיי, יש לה פה כמה ילדים, אם הם קמים בבוקר, אולי הם יסיימו את העוגיה, לא משנה, אני אוכל מחר. מכניסה את העוגיות חזרה, סוגרת את הארון, יושבת. בחיים שלי לא עשיתי דבר כזה. בחיים שלי לא עצרתי את עצמי מתגובה כזאת. מדהים. ואני יושבת חזרה בכיסא. חזרת אליו? חזרת לאיש? ואני ממשיכה להקשיב. שמדבר ממש לאט. ממש לאט. היום השלישי של הסדנה הזאת, אני מבינה... של החברה שלך של החברה, נכון? החברה היא מרצה שם גם? היא מרצה. היא מרצה עם עוד מישהי. חלק מהסיפור. היא מרצה, כן. היא מרצה. ממש חלק מהסיפור. כן. כאילו, אני שמחתי עליה. היא הייתה הבן אדם היחיד בחיים שלי שידעתי שאוהבת אותי. מכל האנשים בעולם ומכל האנשים, כאילו, אני ידעתי, כאילו, אתה סבא וסבתא, אבל אתה ידעתי שהיא אוהבת אותי. ושמחתי עליה. זאת הסיבה שגם הלכתי אליה. היא לא שפטה, היא פשוט אפשרה לי להיות אני לא הייתי דתייה, אני הייתי באה לבית שלה, מכנסיים, זה, פה, שם. היא פשוט תמיד קיבלה אותי כמו שאני. אז היא מרצה, אז חלק מהזמן נכון אני נרדמת, אבל אני שומעת דברים. המקום הזה של ההירדמות הוא מקום מאוד מעניין. גלי, לא זו, תמיד אני מתבלבל בין הגלי אלפא לגלי גמא, אבל המקום הזה בין ערות לשינה זה איזשהו מקום שעוברים המוח עובר לגלים אחרים, עמוקים יותר, זה המקום שבו כאילו נעשית איזו פתיחה, היצירתיות, האנשים המשפיעים בעולם, מאיינשטיין ועד לכל מיני, אפילו אני חושב דוד בן גוריון, הם היו מביאים את עצמם למצב הזה של בין ערות לשינה, לא יודע אם את מכירה או שמעת את זה, ועם כל מיני טכניקות, עם איזה צלחת שנופלת, עם איזה משהו, הם היו על הכיסא, מתנדנדים ומנסים וחושבים, ואז לפני שהם נרדמים, כאילו שהם נרדמים, משהו היה נשבר, והם היו מתעוררים, והם היו יכולים לכתוב. בגלל זה אומרים, מיד אחרי שאתה קם, או ממש רגע לפני שאתה הולך לישון, הרגע הזה הוא רגע שמשהו מאוד, מאוד עמוק קורה במוח. ואני לא יודע אם ידעת את זה או לא, אבל זה ממש נשמע גם שאת שם כזה שומעת את זה בין ערות לשינה, וזה נספק כנראה לאיזשהו מקום מאוד עמוק בתוכך, במוח גם. זה נשמע לי כמו שאתה מדבר על מצב מדיטטיבי, כן. אמיתי, כאילו אחר, שזה להיות כל כך נוכחים, כן. אבל להיות גם ערים, כן. והמקום הזה הוא מוכר לי, אבל אז הוא לא היה מוכר לי, אבל יש עוד משהו. אנחנו מדברים על זה ממקום קצת ער, אבל אז זה גם אולי יכול להיקלט בצורה, אבל אז זה פשוט היה עייפות. האפשרות הזאת שאני בסדנה, ואומרים לי, זה בסדר שאת ישנה. כאילו, הרבה מהסבל של אנשים כזה, אני פשוט עייפה. כל בן אדם שהתחלתי לעבוד איתו, בתור מלווה, בתור מאמנת, בתור מה שאני עושה, הם בסוף הזה הם כזה, וואו, אני מרגישה, אני צריכה לישון עכשיו, אני כזה, אוי, מה אני אעשה? אז תשני. תקשיבי, כי אנשים כרגיל, הם לא נמצאים במצב כל כך נוכח, שמה שקורה, שאנחנו מתחילים להיות נוכחים, אנחנו נרדמים. כי הגוף כל כך מבקש את זה. עד שאנחנו מתרגלים להיות במצב נוכח, בלי להירדם. אז זה גם איזושהי נקודה מעניינת. מעניין. ובכלל, ההירדמות הזאת זה נשמע כמו איזשהו מנגנון שנוגעים במשהו חשוף, שנוגעים במשהו, איזשהו מנגנון כמו מנגנון הגנה עצמית. זה כמו, כנראה יש משהו בטכניקה הזאת ובשיטה הזאת ובאופן שבו מדברים פנימה, שזה כמו מין איזשהו פיצוח להגיע למערכת ההפעלה, והמערכת ההפעלה זה מקום, זה כמו להיכנס זה כמו to hack, כאילו, זה לפרוץ למקום, והמערכת של הגוף אומרת כאילו, no way, כאילו אתה לא הולך לפרוץ אליי, והיא עושה shut down.
היא רוצה להרדים אותך, זה גם אופציה, זה... יכול להיות. אבל זאת הנקודה, כי בעצם זה, אנשים רוצים להבין כל כך הרבה, אבל אומרים להם, רגע, כאילו, יש הרבה פחות להבין כשאנחנו פה. כשאנחנו רגועים. כאילו, שאלת אותי לפני, מה, זה סוד השיטה הזאת? כאילו, לא, זה לא סוד, אבל הדרך שסידני בנקס דיבר על ההבנה הזאת, ואני באמת לא פה לדבר על 3 העקרונות, אבל אם אתם קוראים על ההבנה הזאת, אתם פשוט תבינו אותה דרך הסיפור. כאילו, אז אני יכולה לומר בכמה מילים, אבל לפני כן אני באמת רוצה לסיים את מה שהבנתי ב3 הימים האלה. כי אני יצאתי מה3 הימים האלה עם הסתכלות אחרת על עצמי ועל החיים, כאילו אפילו שבריר של הסתכלות אחרת, פעם ראשונה בחיים, ואני בת 29. Okay? ויצאתי משם עם 3 תובנות. החיים קורים מהבפנים לבחוץ, מה שאני מרגישה ומה שאני חובה. כולנו חיים בתוך בריאות הנפש, אנחנו פשוט לא יודעים את זה. גם לי לקח כמה שנים לקלול את עצמי בתוך ההבנה הזאת. אנחנו נדבר על זה, זה השלב הבא. והדבר השלישי, זה שפשוט הרגשתי וידעתי שהדרך היחידה שיש שלום בעולם, זה שכל בן אדם יבין את זה, את מישהו. כי סבל הוא פשוט נוצר כשאנחנו לא אנחנו. זה מה שיוצר את הסבל. הפחדים, הרעיונות, ההפרדה. ושבן אדם סובל, הוא מכאיב. ויצאתי מהסדנה הזאת, שלא ידעתי שהיא סדנה, עם הבנה כזאת, והבנתי שהמחשבות שלי הן לא אני, אבל זה היה לי מאוד מאוד קשה. כאילו הבנתי את זה, אבל זאת הייתה אחת השנות הקשות שלי, כי התחלתי להתעורר, אבל המחשבות, הן היו כל כך רועשות, כי עד אז הן לא היו מחשבות. אני חשבתי שהן אני. אז פשוט קרה מה שקרה. פתאום אני מבינה, רגע, הן לא אני, אז למה הן כל כך רועשות? כאילו, לא ידעתי איך להתמודד עם זה, וזה לא שכאילו הייתי מטופלת אצל מישהו, ופשוט הלכתי עם זה ככה. והיה לי מאוד קשה בראש, אבל בחצי שנה אחרי שהייתי בסדנה הזאת, הורדתי 50 קילו במשקל. בלי דיאטה. פשוט הורדתי 50 קילו. והתחלתי להיות קצת פחות כועסת. וקצת פחות עצבנית. וזה סקרן אותי. זה מאוד מאוד סקרן אותי, כאילו, איך זה יכול להיות שירדתי במשקל? כאילו, כי עשיתי הרבה דברים, ניסיתי. בכל התקף שלי הייתי יורדת ל0 משקל. הייתי נהיית עור ועצמות, ואז הייתי עולה. הייתי נהיית עור ועצמות שלא יכולתי לאכול. וזה היה ככה. אז הבנתי שמשהו מאוד מאוד משמעותי, אבל אז זה נהיה לי גם מאוד קשה, כי לא ידעתי איך להקל את מה שאני מבינה. לא ידעתי מה לעשות עם זה. וואו. אוקיי. אז מה זה אומר, מה קרה במהלך ירדת במשקל? כן. ואמרת, אוקיי, קורה פה משהו, כאילו בזמן הזה שירדת במשקל, הקשבת לעוד תכנים של האדם הזה, הלכת לסדנאות, לכנסים, איך זה היה? נהייתי מכורה לאוזניות. כן? תראה, היו אז דיסקים, לא היה, היום יש הרבה תוכן, יש הרבה רופאים, פסיכיאטרים, פסיכולוגים, אנשים שעובדים עם הציבור, מאמנים שעובדים בגישה הזאת של 3 העקרונות, או innate health, אבל אז לא היה. והיו לי דיסקים, היו לי כמה דיסקים. 3 העקרונות זה מה שאמרת לנו? 3 העקרונות, אז אני אסביר
איך שאני רואה את זה. כן. 3 העקרונות הם מכוונים לזה שאנחנו תמיד מוחזקים על ידי מיינד. מיינד זה בעצם הכוח שמנהל את העולם. האנרגיה התמידית שמחזיקה את היקום, כאילו, היא מצביעה לשם. שהיא אינסופית והיא תמיד שם בשבילנו, והיא גם ניטרלית. היא לא באמת, היא מאפשרת הכל, אוקיי? וזה המיינד שלנו? לא המיינד, הם מדברים על זה על universal mind, הם מדברים על מיינד בעצם אוניברסלי, אוקיי? לכן אני לא אוהבת להיכנס למילים כאן, כי אפשר לתפוס אותם בצורות אחרות. זה כמו מין איזושהי הוויה, בינה שמאחדת את כולנו. בדיוק. שאנחנו חלק ממנה בעצם. כן. תפיסה שאומרת האנרגיה. כן, תפיסה שאומרת שאני ואת, וגם המיקרופונים האלה, לא משנה, אבל אני ואת וכל דבר, זה איזשהו ביטוי של האנרגיה הזאת. בדיוק. ובגלל זה סוג של כאילו, מה שנקרא, we all one, זה ה-one הזה. כן. כאילו יש מיינד אוניברסלי, שכולנו באים מתוכו. ואז יש את עוצמת המחשבה, בעצם את כוח המחשבה. שאנחנו לא מדברים על מחשבות אישיות, כאילו על מחשבה אישית שלי, אנחנו מדברים על היכולת לחשוב. אני חושבת על זה כמו חברה של מחשבה, שהיא בעצם ניטרלית, שמשם אפשר לעשות מה שאנחנו רוצים עם זה. שהמחשבות שלנו הן לא באמת שלנו, אנחנו משאילים אותן מהחברה. יכול להיות, אבל המחשבות הן כבר תוצר. הן משהו מובנה. למשל, הכוס הזאת היא בעצם כבר מחשבה בצורה. אז אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על היכולת ליצור את זה. כאילו מה שעומד מאחורי כל היצירה, אוקיי? זה נשמע קצת כמו דמיון. היכולת לדמיין, היכולת לחשוב. כי מחשבה ברגע... חיות גם יש להם? או שזה מה שמבדיל אותנו אולי מחיות, או שאי אפשר לדעת? אני לא ברמה הזאת. It's beyond my pay grade. אבל איך שאני רואה את זה, שמה שנוצר לי כבר בראש, אני לא צריכה לטפל בזה, כי זה כבר נוצר. אני יכולה לא לשים לב לכל המחשבות האלה, ואז מחשבות אחרות מתוך כל העולם הזה יכולים להגיע. כאילו, אני לא צריכה לתקן את מה שכבר יש לי בתוך הראש. אני פשוט... שאני מבינה שזה כבר מחשבה שנוצרה, אין לי מה לתקן אותה. היא כבר נעשתה. זה כמו יצירה מפלסטלינה. אני יכולה לרסק את היצירה ולהכין מחדש. אבל מחשבה, יש לה כבר את האנרגיה שלה. ואני לא יכולה לשנות את זה. כאילו, אני לא רוצה לשנות את הכוס הזאת. אם הכוס הזאת מפריעה לי, אז אני רוצה לתת לה לעבור אצלי בראש כמה פעמים שהיא תעבור, בלי להוסיף לה. בלי לנסות להרוס אותה או להעלים אותה, כי זה מיותר, זה פשוט... מיותר. יש לה כבר... זה מה שגורם אולי לסבל. בדיוק. כי אי אפשר לעשות את זה. אי אפשר. ובסוף... יכול להיות שכשאתה מנסה לעשות את זה, אתה מחזק את אותה מחשבה? בדיוק. כי זו התחושה, שאתה מנסה להילחם במשהו ואתה מחזק אותו. בדיוק. אתה רוצה להיפטר ממשהו, קצת כמו שאתה כאילו באוטו או אופנוע. אז איפה שאתה מסתכל, הגוף מכוון את הכלי אליו, אתה נוסע גם באוטו, אני חושב, עם ההגה. ולפעמים שאתה רואה איזו סכנה, ואתה כאילו, אתה מפחד ממנה, אתה רואה, זה לא דוגמה הכי טובה, אבל זה כאילו משהו של, כמו מין לרצות להפסיק שמשהו יקרה, ובגלל שאתה מבוית עליו, הוא קורה. קצת כמו משהו שאולי מגשים את עצמו, או כן. בפעמים אם אני אפחד שמשהו יקרה, אני מבוית על הדבר הזה, והוא... אוקיי. בדיוק. אוקיי. כאילו יש פה כמה מרכיבים לדבר. כן. אבל אנחנו לא צריכים לסדר את המחשבות שלנו. כי הם כבר נבנו, יש להם את הכוח של עצמם, ואפשר ליצור עוד מהעולם הזה, של האפשרות. יש אפשרות. ואם אני לא עושה את מה נכון, אם אני לא מפחדת מזה, אז זה פשוט יעבור אצלי עד שהוא פשוט ישמיד את עצמו. הוא פשוט ילך וישמיד את עצמו. וזה מה שאני ראיתי בחיים שלי. אז זה כאילו קצת עוצמת המחשבה. אוקיי. והעיקרון של המודעות.
היכולת להעיר או לעורר, לחוות את מה שאנחנו חושבים. כי יש לנו את היכולת להעיר מחשבה, ואנחנו יכולים להרגיש אותה. עכשיו, אני חושבת שזה לא משהו חדש. שכל התורות הרוחניות, או... מעניין שזאת ההגדרה של מודעות, לפי מה שאמרת, זה מעניין. מעניין. לא שמעתי דבר כזה. שמודעות זה בעצם להרגיש את המחשבה, לחוות את המחשבה. זה כאילו... To bring her to life. לתת לה חיות, להחיות אותה. אני חשבתי שמודעות זה איזושהי... איך נגיד? כמו מין להיות ער כאילו, שמודעות זה לראות דברים מסוימים. ואת אומרת שמודעות זה להחיות מחשבות. זה פשוט מעניין. כאילו יש לזה הרבה דעות. כן. זה מעניין. אבל הצורה שהסבירו לי את זה, או הצורה שלא הסבירו לי את זה, היא נתנה לי הרבה שקט והרבה מקום להתחיל לראות איך זה קורה. איך זה קורה, כאילו, איך אני מאירה את הדבר שאני חושבת עליו. אתה שאלת אותי על למה הקשבתי, כן? אז התחלתי להקשיב, יש איזה פסיכיאטר שהייתי מקשיבה לו, ועוד כמה דיסקים שהחברה הביאה לי, והייתי הולכת פעם בשנה לכנס בלונדון, של כנס כזה הרבה יותר גדול מהסדנה הזאת שהייתי בה, והייתי יושבת ומקשיבה, מתחילה להבין, אני יצור רוחני שחי בתוך גוף פיזי, בלה בלה בלה, אבל היה לי שקט. פתאום החיים שלי השתנו מלשגע את עצמי איך הסחתי את הדעת שלי, כי אני מזכירה לך, היו לי 12 נתיבים לשני הכיוונים בראש שלי, אז זה היה מאוד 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 רועש. הדרך שלי אז, זה היה להקשיב. אז במקום להקשיב לראש שלי, הייתי מקשיבה לדברים נעימים. והייתי מרגישה יותר טוב. כשהייתי מורידה את האוזניות, הייתי צריכה להתמודד עם כל מיני דברים, ועם החיים, אבל היו לי רגעים שהייתי מקשיבה למשהו, ופתאום היה רווח קטן כזה בין המחשבות. והפעם הראשונה שראיתי את זה, זה לא היה כזה קטן, זה היה, וואו, זה היה כמו בין שני הרים, כאילו, זה היה כמו, וואו, אוויר לנשימה, כי הבנתי שזה המקום שכל הזמן מנסים לכוון אותי. שבין המחשבות יש שם רווח, ובין המחשבות התשובה שלך. ובין המחשבות את תמצאי את עצמך. ולא הבנתי על מה הם מדברים, עד שחוויתי את זה לפעם הראשונה. והייתי כזה, אני זוכרת איפה ישבתי, למה הקשבתי, ומה קרה באותו רגע, וזה היה כאילו, וואו, זה היה כמו להתמלא בים. כאילו זה, אי אפשר לתאר את זה, כי חיפשתי, כי כל החיים שלי פשוט רציתי להיות אני, ולא ידעתי מה זה, ופעם ראשונה פתאום אני מקבלת חוויתי את עצמי הרבה, אבל לא ראיתי שאני חווה את עצמי. ופתאום ראיתי את זה. וזה מאוד עניין אותי. אז אני נוסעת ללונדון, לכנס השני, ואני יושבת בשיחה עם הפסיכיאטר, דוקטור ביל פדט, ואני כבר בכל האגו שלי של אני מבינה פה איזה משהו, ואני יצור רוחני וכזה. ואני שואלת אותו, והוא אומר משהו, ואני שואלת אותו, רגע, אז מה זאת אומרת אתה אומר שאפשר לחיות בלי תרופות? עכשיו, זה מה שאני שמעתי. שנים אחרי הוא לא אמר, הוא אמר, בן אדם יכול לחיות עם כמה שפחות, כאילו בן אדם יכול להבין את עצמו יותר, שהבן אדם יכול לחיות ברמה שלווה הכי גדולה שהוא יכול, וזה לא באמת משנה כמה הוא... אבל אני שמעתי, אפשר לרדת מתרופות. נורא כעסתי עליו. חזרתי לארץ, יצרתי ספר שחור, שמתי את השם שלו, אמרתי, דיברתי עם חנה, אני לא מקשיבה לרופא הזה יותר, שהוא בן אדם מתוק, כן? לא מקשיבה לו.
חוזרת בשנה אחרי. ממשיכה את החיים שלי, הם נהיים קצת יותר טובים, חוזרת בשנה אחרי. זה כבר בערך 3 או 4 שנים אחרי הסדנה הראשונה שהייתי בה. ואני יושבת באותו חדר עם אותו רופא, ומישהו אחר שואל את אותה שאלה. עכשיו, אני עם כל האגו שלי חיכיתי שהוא יתעצבן גם כן, הבן אדם ששאל את השאלה, ואני מסתכלת ואני רואה הרופא עונה לו והוא לא מתעצבן. ובאותו רגע, משהו קרה בתוך המוח שלי, וראיתי איך ההתקף המאני קורה, איך הוא נבנה, איך הוא מתחיל מזה שאני כזה חסרת ביטחון, ואני לא בנוחות עם עצמי, ואני מתחילה לשפוט את עצמי, ומחשבות, וטה, ואני רואה את זה כזה, כמו סולם כזה, כמו משהו שנבנה, הוא נבנה ברגע? הוא נבנה מהר? או ש... אני רואה כאילו את התהליך. ובאותו רגע, אני פשוט עומדת שם בחדר, אני בהלם, אני כזה, כל זה קורה, כן? אני בתוך איזשהו שיחה וסדנה, וזה קורה. ובאותו רגע הבנתי, וואו, אני אף פעם לא ראיתי את זה. לא ראיתי שזה נבנה, לא ראיתי שזה... וואו. כאילו, זה פשוט, בשבילי זה היה כזה התפרצות. ואז, וברגע שראיתי שזה נבנה, ידעתי באותו רגע שאני בריאה. באותו רגע ידעתי, הבנתי את כל מה שניסו להפנות אותי אליו בשנים האחרונות, ראיתי שאני גם כלולה בתוך הבריאות הזאת, וידעתי שיום אחד אני ארד מתרופות. איך אני לא יודעת. וחזרתי לארץ. ברגע הזה אני אשאל שאלה קטנה, אני כאילו גם על השעון. ברגע הזה זה נשמע כאילו, מה שנקרא, התחיל לעלות לך, זה בא להתפרץ, ורק השאלה שלי אלייך, עצם התפיסה שלך, או לראות פתאום את הדבר הזה, אפילו אולי קצת טיפה בסלואו מושן, או באיזה פירוק, רק העובדה הזאת גרמה לדבר הזה לא להתרחש? זה לא בא להתפרץ. זה לא עובד ככה. אני ישבתי בסדנה, זה לא בא להתפרץ. אני ראיתי איך זה קרה בעבר. ראיתי איך זה קרה בעבר. Okay? אז עכשיו, על השאלה שלך, אני חוזרת לארץ. כן. ואני ממשיכה, אני עובדת במטבח, אני כאילו שפית במקצוע, אני עובדת במטבח, ואני מתחילה, ואני גם כאילו די מחכה שזה יקרה, כי אני כאילו רוצה שזה יקרה כדי שאני אוכל להתמודד עם זה בצורה הכי טובה, כי למדתי כל כך הרבה. ובאמת זה קורה. אני יורדת מתרופות, לאט לאט מקבלת עזרה מפה ומשם, ומערכות טבעיות, ואנשים שעובדים עם זה שנים. אבל אף אחד לא הבין את מה שאני עברתי. הם עשו את העבודה הזאת איתי מול זה שהם מטפלים, לא כמישהו שעבר את זה. אז הם לא באמת יודעים מה קורה אצלי בפנים. וזה בערך כמה חודשים אחרי, אני בעבודה, יום שישי, כאילו, אחרי עבודה של 10 שעות, סוגרים את המטבח, הכל, קצף, מוזיקה וזה. ואני מנקת התנור. ואני, כאילו, גם בתהליך של ירידה מתרופות, אבל אני גם, כאילו, הייתי מאוד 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 עייפה, כן? הייתי עובדת מאוד מאוד קשה בימים האלה, ואני רואה, כאילו, אני מנקה את כל הזה, יום שישי, מוזיקה, מלא חברים, כאילו, חברי עבודה עובדים, ופתאום אני רואה צונמי כזה, של בליל של כל המחשבות שהיו בכל ההתקפים שלי, וזה פשוט בא אליי כמו ענן כזה, ואני לא יודעת כל כך מה לעשות, אבל אני בעבודה, ואני עם התנור, ואני עם כל מה שלמדתי, פתאום זה כמו שהזמן עוצר, ואני כזה, רגע, מה אני עושה עם כל הדבר הזה? זה כמו ענן שחור שאתה יודע שעוד שנייה זהו יורד עליך מבול. כן. ואני בעבודה, מה אני כאילו... ואני אומרת, אוקיי, אני פשוט אתנסה במה שלמדתי. ואני ממשיכה לנקות את התנור. ופתאום כל הדבר הזה פשוט עובר. ואני פשוט ממשיכה להתעסק במה שאני פה. וזה עובר. ואני בהלם, ואני כזה, מה? מה קרה?
כאילו, ואני רוצה להגיד לחברים שלי, כי אני עובדת במקום הרבה זמן, הם מכירים, אתם לא מבינים, הרגע היה לי כאילו, כמו התקף איזה, ופתאום אני קולטת שזה הכל בראש שלי. אף אחד לא יבין על מה אני מדברת. ואני אומרת, כאילו, פשוט תהי עם זה בשקט, הכל טוב, את תסיימי את העבודה, פשוט תלכי צעד צעד, את תלכי הביתה, את תתקלחי, את תעשי מה שאת עושה בשישי, את תלכי להורים, כאילו, פשוט לא, אין צורך וואו. זה נראה עוד איזה תחבולה של המחשבות אפילו, נראה לי. כאילו, זה כמו מין מחשבות שבאו, ואז פתאום כאילו, you did it, עשית את זה. הם באו, לא יודע אם כאילו, זה אולי פחות היה בקטע של המיינד, אבל באמת יותר בקטע של איזשהו רלקסיישן מסוים כזה, זה נשימה, מתוך הדבר הזה, זה הענן עבר, ואמרתי, הצלחתי. ואז המקום הזה כאילו, הוא צף, כי אם נדמה את הענן הזה כמו איזה, למשהו קצת יותר אנושי, אז הוא כאילו ניסה לשים מסכה אחרת, ולבוא דרך ההתלהבות והשיתוף הזה את כולם. וגם את זה הצלחת, כאילו להגיד, לא, גם לא זה, אני אשאר עם זה. אני אקח את זה גם לאט, כאילו, אני לא רוצה עכשיו לעשות פה סצנה, או לתת לאנרגיה הזאת לצאת בכלל. זה מטורף. כי זה במקום לתת לאנרגיה לצאת, זה לתת לה, קודם כל, את כל הכבוד שלה. היא בעצמה משהו. היא הייתה קשורה אליי, אני קישרתי את עצמי אליה בכל כך הרבה צורות, בכל כך הרבה חוויות, בדברים קשים. אבל כל הדבר הזה שאפשרתי לזה לעבור, בעצם כמו סגר אצלי מעגל. בלי להתעסק, כאילו, אתם כולכם הייתם פה, כן? אבל אתם יכולים ללכת. והם יודעים איך ללכת אם אנחנו לא נקשור אותם בחוטים, וזה כמו, כאילו, כל החיים שלי כזה עפיפון, כאילו, אתם כל הזמן איתי, כאילו, אתם איתי, אתם לא איתי. אפשר גם בלי. והרצון הזה לשתף, כאילו, כן, יש לי אנרגיה מאוד, כאילו, אני יכולה להיות פה, אבל זה גם, זה מעייף. זה גם עושה כאב ראש. כאילו, כמה אפשר להיות צריך הרבה סוכר. כאילו, אנחנו בכלל לא שמים לב, אבל אנשים שחושבים כל היום, הם רוצים כל הזמן מתוק, הם חושבים, אני סתם רוצה מתוק. המוח צריך אנרגיה, הוא צריך חשמל, הוא צריך בטריה. איך? מהאוכל שאנחנו אוכלים. ואנחנו לא אוכלים מספיק סוכר, ואנחנו לא נדבר על אוכל היום בכלל, אבל זה נושא אחר לגמרי. מבריאות טבעית ובריאות טבעית אחרת. המוח צריך סוכר. נגיד מה שנגיד על זה, אבל הוא צריך אוכל. והרבה אנשים, רוב האנשים חושבים way too much, ואין למוח איך להחזיק את עצמו. אין לו אוכל. אז זה כואב. כואב הראש. אז אתה מבין, כאילו, יש פה הרבה מרכיבים לדבר. זה אפילו, אני מדברת על פסיכוזה ועל מניה דיפרסיה ועל פוסט-טראומה, אבל זה גם לאנשים מאוד פשוטים. מדהים. אני פה במסע איתך. אז יש כאן איזשהו רגע לפני של מה את עושה היום. תני לנו איזשהו סיכום של המקום הזה של בעצם, אני חושב שזה מה שתיארת עכשיו, כאילו שלמדת מה לעשות עם הרגשות. אבל את מרגישה כאילו נגמרה המלחמה, ואת מקבלת את מה שתמיד רצית מאחרים, שרואים אותך, שאוהבים אותך. את יכולה קצת טיפה לתת איזשהו... אוקיי. באמת זה כאילו, בספר יהיו הרבה יותר, אוקיי. אנחנו בהכנה. אנחנו בהכנה. כן. זה הבסיס. זה ממש, זה בסיס מאוד טוב. כן. אז אני קופצת קצת לזמן של, אני אחרי הירידה מהתרופות, עברתי עוד איזושהי, אני קוראת לה מיני-מניה,
מניה בהסוואה, כי ידעתי איך להתמודד עם המחשבות, אבל היא קרתה. וואו. נכנסתי לדיכאון מאוד קשה ל3 חודשים אחרי שהתעוררתי מההתקף. וואו. כמה זמן היה התקף? וואו, כמה חודשים, עשיתי שטויות, עשיתי דברים. במשך כמה חודשים? זה כי בגלל שזה היה שקט, זה אף פעם לא התפרץ ל100%, אז זה היה נראה בקצרה, כאילו חזרתי בתשובה, כאילו עשיתי דברים והתעוררתי. וואו. והערתי את עצמי. וזה היה מסע, סליחה, אחד הגדולים שהייתי צריכה לעשות עם עצמי, אבל גם נפטרתי מהרבה שאלות, כאילו הרבה שאלות, תמיד איכשהו בדת היה לי איזושהי שאלה, האם זה כן, האם זה לא, האם אני באמת הולכת נגד כל הזרם. ואז באמת המיני התקף הזה בעצם נתן לי את כל התשובות, שהתשובה שלי היא לא בדרך שחיים דת, בשבילי. אז בשבילי זה היה מדהים. יצאתי מהדיכאון בשיחה עם החברה שלי, חנה. וואו. היא פשוט שאלה אותי, מה את רוצה לעשות? אמרתי, אני רוצה לראות סרט. אז היא אמרה, אז תראי סרט. אמרתי, אבל אני לא רוצה לראות סרט בגלל שאני בדיכאון. היא אמרה, אז תראי סרט בגלל שאת רוצה. וכל כך כעסתי עליה, אמרתי לה, את לא מבינה אותי. ניתקתי את הטלפון, הדלקתי את הנטפליקס, התחלתי לראות סרט. איזה? אני לא זוכרת. כי זה, כאילו, כי אני לא זוכרת, זה כנראה פשוט הדלקתי סתם. כן. ו2 דקות לתוך הסרט, פתאום שמתי לב שאני רגועה. וואו. ואז הבנתי מה חנה רצתה ממני. וסגרתי את הנטפליקס, ופשוט ככה התעוררתי מדיכאון המודע הכי קשה בחיים שלי. וואו. פשוט עשיתי סיבוב בבית שלי, כאילו, שבדיכאון מאוד עמוק לא שמים לב מה קורה, כאילו, הכל כזה קצת. ופשוט פתחתי את הארונות, הכלים של המטבח פה, הכלים שלי של העץ פה, הכל פה, והחלטתי שאני פשוט לא מקשיבה לאף אחד יותר. גם לא לכל המורים, כי היה חסר לי משהו, להבין מההבנה היה חסר לי משהו על הגוף. והחלטתי שאני מקשיבה לעצמי. כאילו, זה באמת אחד הדברים שסיד לימד את התלמידים שלו. תקשיבו לעצמכם. תלמדו להקשיב בפנים. תפסיקו ללכת לסדנאות, תלמדו להקשיב. הוא היה אומר להם, למה אתם פה? באנו להקשיב לך. תלכו הביתה. תלכו הביתה. כאילו, go live your life. אתם לא צריכים לבוא לפה לקבל את התחושה הזאת. התחושה הזאת היא בתוככם. זה מה שהוא תמיד אמר. כל מה שאתם מחפשים הוא פה. יש חכם. ממש, ממש. חכם, וכן. ממש, כאילו, ופשוט. אז אני חיה את החיים שלי, ואני בזוגיות, ויש פרידה מאוד גדולה, אחרי בערך שנה או משהו כזה, ואני עובר דירה, שוב, אנחנו נפרדות, אני עוברת דירה, ואני מגיעה לבית החדש שלי, ואני מחליטה שאני הולכת לשבת 7, כאילו, על החיים שלי, כן? ואני מתכננת לאכול ג'אנק פוד, ולשבת עם סמיכה על הראש, ולהיות עם החתולות שלי, ולא לפרק את הקרטונים, וכביכול הכל טוב בחיים שלי, אבל הפרידה הזאת, כאילו, זה היה כאילו הקש. איך זה מגיע לי, והייתי צריכה לעשות משהו אחר, ואיך לא הקשבתי, ולמה לא עשיתי, ולמה לא רואים אותי, ולמה אני לא ראיתי אותה, כל ומתחיל לבעור לי בפנים, ואני לא רגילה, כי אני כבר רגילה להיות יותר בנחת ובשקט, ואני לא מבינה מה קורה לי. אני פשוט לא מבינה. כי אני כבר מתחילה גם לעבוד עם אנשים, ואני לא מבינה מה קורה לי. אני חושבת כאילו, וואו, אני צריכה עזרה. ואני מתקשרת לחברה, שהיא גם קולגה. אני אומרת לה, תשמעי, אני משהו לא בסדר, כאילו, והיא אומרת לי, מה קורה? אני אומרת לה, ונפרדתי וזה וזה, והיא אומרת לי, מה את מרגישה? ואני אומרת לה, ואני מרגישה שלא רואים אותי וזה, והיא אומרת לי, איפה את מרגישה את זה? ואני אומרת לה, מה? היא אומרת לי, איפה בגוף את מרגישה את זה? ואני אומרת לה, אוקיי. ואני מנתקת את הטלפון, ואני הולכת 3 מטר, ואני יושבת בספה שלי.
ואני עושה את התרגיל שמייבס קארן לימדה אותי הרבה הרבה זמן. והיא אומרת, תמצאו את התחושה. תעקבו אחריה עד שהיא תיקח אתכם הביתה. אני יושבת בספה הזאת, ואני מושכת את עצמי מכל המחשבות שהיו לי על החיים שלי, ועל כמה שלא רואים אותי, ואני מושכת את עצמי למטה, ואני רק עם התחושה, וזה עובר בי, ועובר בי, ועובר בי, ועובר בי. ואני מרגישה שעוד שנייה הגוף שלי הולך להתפוצץ על הקירות. אבל אין לי ברירה, אלא לתת לזה, לעבור את זה, להיות עם זה. אין שום דרך אחרת. וכל פעם שהראש שלי מנסה לחטוף לי את הרגע הזה, אני חוזרת. וזה עובר, וזה עובר, וזה עובר. ובאיזשהו שלב זה עולה לי בגרון, ודמעות יוצאות, והפה שלי נפתח, וזה ממש הרגשתי כמו דרקון יורק אש. ואני עדיין יושבת בספה, ואני פתאום מרגישה משהו שלא הרגשתי בחיים שלי כשהייתי לבד. אני מסתכלת מסביב ואין בו אף אחד. ואני מרגישה איזושהי תחושה כאילו פתאום הופיעה. אני מרגישה אהובה, אני מרגישה נראית, אני מרגישה שהכל בסדר, ושיש לי את הכל. ואני לא כל כך מבינה מה קורה, אבל פתאום לא בא לי לשבת שבעה על עצמי. ועל הקשר שנגמר, ואני כאילו לא כל כך יודעת מה לעשות, ואני יושבת ואני רואה את הקרטונים שכאילו העברתי עכשיו דירה, ואני פשוט פותחת אחד, ואני מתחילה לשים את הכלים שלי בארון, במקום, במטבח. והחוויה הזאת, המתנה הזאת שנתתי לעצמי להיות עם התחושה, ולתת לה לעבור, היא הייתה הפתח לחופש הכי גדול בחיים שלי. מאז זה היה קורה לי באמצע הרחוב, לא בעוצמה הזאת, זה בחיים לא קרה מהעוצמה הזאת, זה כבר כמה שנים טובות. פתאום משהו היה צף, הייתי יושבת על אבן ברחוב, לא נתנת לזה לעבור. יושבת עם חברות בבית קפה, פתאום אומרות משהו, זה מתגרר משהו, אני פשוט בוכה עם כזה, את בסדר כאילו? את צריכה? אני כזה, תמשיכו, אני פשוט לא אכפת לי מכלום, חוץ מזה שאני מאפשרת לעצמי לתת לכל מה שרוצה לצאת. ונהייתי בן אדם חופשי. מדהים. כן. מדהים. יש משפט נורא יפה שכתבת, שהוא בטח יהיה כתוב בספר גם. דרך אגב, אז דיברנו פעם קודמת על השם תקווה, או התקווה. ועוד דבר כל כך יפה שאמרת, מעניין אם יש ספר שקוראים לו ככה, אבל זה נשמע שם מבריק. אני חושב שזה גם היום, אם הייתי נותן שם לפרק הזה, פרק הראשון היה תקווה, פרק השני הזה היה הרווח שבין המחשבות. זה שם חזק. זה האסנס. מדברים על זה גם בהמון המון מקומות, אבל הדבר הזה נראה לי הוא, כמו שתיארת אותו, זה הפיצוח שלך, זאת ה-simple way, כאילו, זה לא way, זה path, כאילו, זה simple path, כאילו, זה מין מעבר שלהגיע אליו צריך ממש להעט, כמו בסרט, שמעטים את הפילים, ואז כאילו כל שנייה מורכבת מ-26 תמונות, אז כאילו את מצליחה לראות את התמונות, כי זה קורה בשנייה. זה אשכרה קורה בשנייה. ובתוך השנייה הזאת יש כנראה אולי אפילו קצת יותר, אבל יש הרבה מאוד אינפורמציה. והדרך הזאת להעט, עושים את זה עם נשימה, עושים את זה במדיטציה, עושים את זה בכל מיני דרכים. אבל זה מה שנשמע שעשית, וזה וואו, זה כאילו, זה פיצוח, כאילו אין פה מה, זה פשוט פיצוח. זה פיצוח ברמה סופר סופר גבוהה. מאוד מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. אז אמרת משהו, כתבת משהו נורא יפה על פחד. את רוצה להגיד את זה?
שאני אגיד מה כתבת. אני אגיד ואז את. כתבת משהו נורא יפה. כתבת שני דברים. אחד, וזה כאילו נעשה את הקלוז'ר. כתבת, מערכת היחסים הכי חשובה היא שלי מול עצמי. אני חושב שזה מה שאמרת עכשיו. יכולים לקרות כל מיני דברים, אני יכולה להיות בטלפון, או בשיחה עם חברות, וכאילו, מה קורה לך? הכל טוב, אתם תמשיכו. אני פה רגע, צריכה פה, אני עם עצמי רגע. שזה מהמם בעיניי. יש איזה סימפטום חוזר בסיפור שלך, שבסרט זה יהיה נורא מגניב. כזה, אוקיי, כזה, את כזה, תקשיבי, זה, ואז היא אומרת לך, אוקיי. את כאילו מבינה משהו, את כאילו משהו בראש כאילו עובר לאיזה משימה, או משהו הסימון נופל, ואז כאילו את כבר... אני מנתקת טלפון. כן, את לא כל כך צריכה כאילו את הדבר כבר, כי זה דברים מאוד, מאוד, מאוד עדינים ומאוד... זה קורה הרגע, זה לא עכשיו להיות מנומסים, וכאילו את... כי התובנה נקרתה. על הדבר. כי זה על בסיס תובנות. נורא יפה, אני אוהב את זה. זה ממש אלמנט חוזר. כי כל בסיפור שלך. בדיוק, כי את מנתקת טלפונים לחברות. בדיוק. וזאת החברות הכי טובה. החברות שלי היום, הן חברות שאני יכולה להגיד להן, טוב, אני צריכה ללכת, ביי. ואלה חברויות אמיתיות. הם לא יגידו לך, אבל לפעמים שתקשיבי, זה קשה לי. לא. זה פוגע. תראה, יש רמות של חברויות, אבל... חברות מאוד מכירות. חברות, זה כאילו, אני צריכה ללכת, ביי. ויש לי אחות עם תסמונת דאון, היא לימדה אותי את הדבר הזה. הייתה מתקשרת אליי, מה נשמע? אני כזה בסדר, אני כזה, מה שלומך? לא משנה, אני צריכה ללכת, ביי. אני כזה, את התקשרת אליי. אבל זה מה שהיא עושה, כאילו, טוב, אני צריכה ללכת, ביי. נכון, למה, מה, אני צריכה לשמור על הכבוד שלה, על שלי, כאילו, זה מה שבן אדם. יש איזה חופש ביניכם. יש חופש להיות אני. מהמם. אז מה המשפט? והמשפט הוא... טוב, מעניין אותי. המשפט הוא, אומרים שפחד הוא מנגנון של ביטחון, כשהאמת היא שהאהבה היא ביטחון, ופחד מסמן שאנחנו לא באהבה. זה משפט כל כך יפה. כל כך יפה, באמת. כאילו, אני חושב שבאמת, כאילו, בכל האופן שאת... יש בך דברים שהם... הגעת אליהם בעצמך, ולהגיד משפט כזה הוא מאוד... יש במשפט הזה משהו מאוד מוחלט. כאילו, אל תגידו לי פה, אומרים מלא דברים כל הזמן. אני יודעת בשבילי מה זה אמת, כאילו דיברת פה על אמת, אהבה ופחד. מאוד מאוד מעניין. עוד פעם, אומרים שפחד הוא מנגנון של ביטחון, כשהאמת היא שהאהבה היא ביטחון, ופחד מסמן שאנחנו לא באהבה. כן. כמו סבל, שאמרת. שאתה בסבל, אני זוכר את זה, אמרת, כשבן אדם בסבל, הוא לא עצמו. זה בגלל שהוא לא עצמו, לא מחובר לעצמו, או שנמצא בפער מול הדבר הזה. והסבל הוא גם. הסבל הוא כמו סנסור, הוא כמו רגש, והוא בא להגיד לנו, הוא חבר. הסבל הוא אשכרה חבר. בדיוק. סבל הוא חבר, להגיד, חבר, אתה לא מסונכרן כפרה. תחזור הביתה. בדיוק. אם נוכל לראות, אם נרצה לקבור את האגו בצד, כי יש לאגו תפקיד. אנחנו יכולים לרצות ליצור, אנחנו יכולים לרצות לעשות משהו יותר טוב. יש לאגו תפקיד. האגו הוא לא רק הרע. נכון. האגו הוא גם כאילו... כי אנחנו קוראים לאגו אגו, אבל האגו זה המוח. המוח שלו הרבה תפקידים. ואנחנו לא יכולים להגיד, אנחנו לא רוצים אותך. אנחנו צריכים להבין איך להשתמש בו ומתי ולמה. ולהיות, בשנתיים האחרונות התחלתי להיות החברה הכי טובה של המוח שלי. כאילו, במקום שהמוח שלי יהיה כמו איזשהו טלפון שאומר לי מה לעשות, ואומר לי לאיזה אפליקציות לפתוח, לא. אני... האהבה שאני, כן? אני לא מדברת על אהבה של בן אישית או של זוגיות, אני מדברת על אהבה שהיא בעצם היא מה שקורה כשכל השאר נופל. אהבה היא לא משהו שצריך לעבוד בשבילה. אהבה היא משהו שתמיד, היא הרצפה שעליה אנחנו חיים. ככה אני רואה את זה. אנחנו נופלים לתוך אהבה. אנחנו נופלים מדברים אחרים
ואז אהבה מופיעה. כאילו, מה קורה שאנשים נוסעים לטיול? fall in love. They fall in love. כי it was always there, they had to fall out of something into love. זה לא כאילו שהיינו צריכים ליצור אהבה, לא, זה שם. זה שם כל הזמן. זה פה. זה פה, זה פה. זה כאילו, זה במקום, וזה כל הזמן איפה שאנחנו נמצאים. אולי זה החומר חסר הצורה שדיברת עליו מקודם. אולי זה המודעות. אולי המודעות זו אהבה. כאילו שזה הדבר שממנו נוצרים כל הדברים, שזה האוקיינוס הזה, שזה האחד הזה, שזה הדבר, זה כאילו כולנו באנו משם. זה הבית, כולנו באנו משם, כולנו בדרך לשם, רק שהדרך היא... המסע הוא כל הזמן, איך נגיד את זה? כאילו לגלות בחזרה את הדרך, כמו להיזכר. היזכרות. ומה העבודה של הפחד? העבודה של הפחד זה כמו... מייבס קארן היא אישה מדהימה, היא הייתה גם מנטורית שלי, כאילו אני קוראת לה מנטורית, אבל אישה בת 84 שעדיין עובדת עם אנשים, כי היא כל כך אוהבת את מה שהיא עושה. והיא מדברת על הרגשות בתור האפליקציה המובנית בתוכנו הכי טובה בעולם, ביקום. שיש בתוכנו אפליקציה שאומרת לנו, כשאנחנו חושבים או הולכים בכיוון לא טוב, היא מתחילה לפעול. ואז אנחנו חושבים... דיכאון, פחד, עצב, הכל, סבל. כל אלה. זה אומר, רגע, אתם לא איתכם, אתם לא פה, אני לא פה, אוקיי? זה לא אתם, זה כאילו, אני לא פה, תחזרו הביתה. וואו. ואנחנו רגילים לחשוב שפחד זה טוב שזה שם, נכון? לחץ זה טוב שזה שם, כי אז אני אפעל יותר מהר. מה אם פשוט נפעל? אנחנו לא נצטרך להגיע לזמן שאנחנו נצטרך לפעול מהר מתוך לחץ. זה לא נכון. מעניין. ואני ראיתי באמת, אני ממשיכה לחקור כל הזמן, כי המקום שאני מדברת עליו עכשיו, זה המקום שהייתי בו לפני כמה שנים, אוקיי? של המקום של ההשתחררות מהדברים האלה. ואני המשכתי ללמוד. וראיתי משהו מאוד מאוד יפה בחודשים האחרונים בחקירה שלי, שהדבר הזה, כמעט לכל בן אדם יש את הדבר הזה שהוא מפחד ממנו, נכון? זה הדבר או שאני רוצה להשיג, כאילו, זה הדבר שאם יהיה לי אותו, אז החיים שלי יהיו יותר טובים, או זה הדבר שאם אני רק לא אפחד ממנו, אז יהיה לי את כל התשובה. בעצם המקום הזה הוא... אני רואה אותו כמנגנון הכי הכי עמוק של ההישרדות. וזה לא מעכשיו. זה לא מעכשיו, זה מפעם. כי אני... פעם שהיינו ילדים או פעם לפני גלגולים? מה שזה. אבל זה מספיק, אנחנו גם לא צריכים ללכת לגלגולים, כי אנחנו נמצא את זה פה. אוקיי. אבל זה יכול להיות גם משם. אוקיי. אם אתה קורא ספרים של דוקטור ווייז, ואתה יודע, שורשים ושיעורים בזמן, שקראתי אותו לפני 10 שנים, לא היה לי מושג שהוא על גלגולים. גדל. אבל זה יכול להיות. אבל אני ואתה יושבים פה. הכל טוב איתך עכשיו? נעים לך? מאוד. שקט לך? כן, אבל אני גם מאוד, כאילו, אני מרגיש המסע שלך, השיחה שלך, הדברים מאוד מאוד נוגעים לי, לדברים מאוד מאוד אישיים, וכאילו, אז מצד אחד אני מרגיש נעים ומוגן, ומצד שני, אני בעצמי בתוך המסע האישי שלי, אני יכול להגיד פצע אחד מאוד מאוד דומיננטי, כאילו אני אומר, וואי, יש לי הרבה רצונות, יש לי הרבה כאבים, יש לי הרבה סבל, אבל אני חושב שיש משהו אחד מאוד מאוד דומיננטי שמנהל אותי, ואני מאוד מנסה לרפא אותו, להיחלץ ממנו המון שנים, בחוסר הצלחה. אז אני מרגיש שהשיחה הזאת איתך היא כל הזמן, אני כל הזמן חושב אם אני יכול ליישם את הדבר הזה, כאילו אני קצת עושה עבודה תוך כדי שאת מדברת. אז המילה נעים, נעים זה היה אם הייתי פה קצת יותר ניטרלי, היו לי ערבים כאלה, רעיונות
אפילו הרבה מהם, נעימים. זה לא אחד מהם. ולא בקטע רע בכלל. מעניין. נעים לי איתך, נעים לי, מאוד מאוד מעניין לי, אבל אני מרגיש שזה מאוד מאוד אישי. את מדברת אליי, את מדברת מאוד מאוד ספציפי לדברים כאילו אין לך מושג, אבל כנראה שאת מפצחת משהו, כי גם אני במסע הזה בעצמי. כי אני חושב שזאת הסיבה שאני 5 שנים כאילו יושב פה לפעמים כמה פעמים בשבוע. בשעות, כאילו, בשעות כאלה, כי כן, יש לי איזה רצון גם לרפא וגם להיכנס לתוך מערכת ההפעלה ולהבין. ובשעה הזאת, מה שאני קורא לו, מה שאני מרגיש הרבה פעמים בחיי, חוסר יציבות רגשית ונפשית, זה אולי פשוט איזושהי מתנה שקיבלתי עם איזושהי הקשבה מאוד מאוד מאוד, להיות מאוד קשוב למערכת, והיא מאוד מגיבה מאוד מאוד מהר. אני שמח, אני עצוב, ואני כל הזמן, ואני אומר, כאילו, זה מתבטא כלפי חוץ בחוסר יציבות. שהרגשות כל כך זזים ממקום למקום, כאילו. על רגל אחת, לשאלה אם נעים. את רוצה להגיד... זה מעניין. את רוצה... מאוד. אנחנו נצטרך כנראה להמשיך, whatever, להיפגש, הפעם אני, מה שנקרא, ארכוש את שירותייך. אבל את רוצה רגע לעשות מבחינתך משפט סיכום, להגיד משהו על מה שאת עושה היום, על המקומות שאת מרצה בהם, מטפלת בהם, מבקרת בהם, כאילו משהו קצת כזה עלייך. קודם כל, אתה יודע, אני יושבת פה מולך, בצדך, ומהשאלות שלך אפשר להבין, לא אפשר להבין, אבל אני חושבת שלכל אחד יש איזשהו משהו. ואולי זאת הסיבה שאני עושה את מה שאני עושה, כי אני לא מדברת רק לאנשים שהם מאובחנים במשהו קשה. אני עובדת עם אנשים, גם בפרטי אחד על אחד, קוראים לזה קואוצ'ינג, ליווי, הצבעה, אפשור. אין לי שם לזה, כי אנשים פשוט מכירים אותי, ואני שואלת אותם מה הם רוצים. ורוב האנשים רוצים שקט בחיים שלהם, ואני יכולה לעזור להם עם זה. אנשים רוצים להבין את עצמם, אני יכולה לעזור להם עם זה. אנשים רוצים לשחרר דברים שהם לא הצליחו בכל מיני שיטות ודרכים, ויש הרבה דרכים מאוד מאוד טובות, והם לא הצליחו. ואני מרגישה שבגלל שעברתי את זה, ולמדתי להקשיב ולתת מקום בצורה גם מבינה וגם מאוד נטרלית. אז זה מאפשר לאנשים להיות עצמם. אני עובדת עם אנשים לפעמים, אני לא יודעת מה האבחון שלהם. זה לא, אם אתם לא רוצים לספר, אתם לא צריכים. ואני עובדת עם כל מיני אנשים. יש לי קליינטים שהם נשים בנות 22 ורופאים בבית חולים, שהם בעלי מקצוע מאוד, אבל יש להם משהו. ואז יש אנשים שהם מבחנים בסקיצופרניה, והם יודעים שהם יכולים, כי הם שמעו את הסיפור שלי, והם יודעים, ונעים להם להיות עם בן אדם שעבר את זה, כי יש להם שם תקווה, הם יודעים שיש לצאת מצד שני. אז ביום-יום אני עושה את זה. אני הרציתי באוניברסיטה העברית בפני עובדים סוציאליים כבר 3 שנים ברצף, בכנסים בעולם, על בריאות, על הקשבה, בפני הורים של מתמודדים, שזה יכולה להיות שיחה בפני עצמה על הורים של מתמודדים. וזה מה שאני עושה ביום-יום. מדהים. אני גם כן, כאילו, אנחנו דיברנו פה על ספר, זה התחיל, זה עצר קצת במלחמה, אבל זה לא הפסיק באיזושהי צורה, כי כל הדברים שאני עושה זה בעצם התוכן שלאט לאט אני גם תוך כדי הסיפור שלי, אני גם מבינה את העבר שלי. בטח, את עושה עיבוד. אני מבינה, זה קורה כאילו פתאום... עושה עיבוד דרך מילים. כשאנחנו מדברים דרך אגב, את יכולה לכתוב
כשאת מדברת את זה, המילים שאנחנו מדברים בכל רם, כשחקן אני אומר את זה הרבה פעמים, שאתה לומד טקסט בעל פה, אתה, בכלל, זה שחקנים מדברים, הם לא לומדים בעל פה בשקט, הם מדברים נכון. את המילים, והמוח שומע את זה, וגם, כמו שאמרת, כאילו, הפגישה גם הקודמת, של לדעת שהיא, טוב שהיא נעשתה, ויש לה את המקום שלה, ואת המשקל שלה, והיא הייתה כמו מין איזושהי מקפצה ודיוק לפגישה הזאת שלנו. הם באמת יכולים להיות גם מקום שממנו ייכתבו דברים, פסקאות וכולי. זה עבודה, זה עבודה של רבדים, זו עבודה כיפית. כן. אז זה חלק ממה שאני עושה היום. והחלק השני, כי אני לא מפסיקה לחקור. אני לא מפסיקה לחקור וללמוד, ואני נהנית מלקרוא דברים. ונקודה אחת שפתאום עולה לי, ההבדל בין הגישה הזאת של 3 העקרונות, שהיא בעצם הבנה, לא מדברים עליה בתור שיטה, ושיטות אחרות, זה הבסיס שלה, שבן אדם הוא בריא. וכאילו זה איך אנחנו עובדים ומי אנחנו באמת. אז אם אנחנו עובדים עם אנשים מהבסיס שהם בריאים, זה מאוד מאוד אחר מלנסות לתקן את עצמנו. ומשם, ועכשיו, אותי מעניין כל מיני שיטות, כי סתם מעניין אותי מה הם עושים שם. אני לא עושה את זה מתוך זה שאני רוצה לתקן את עצמי, כי אני רוצה להבין כל מיני דברים. כי אז אני מבינה שכל השיטות הולכות לאותו מקום, שמנסים להפנות אדם לעצמו. You don't need to fix anything. You don't need to fix, you just need to understand. When we understand, שאנחנו מבינים, קל לנו לשחרר. זה כן, אני גם שומע שוב פעם את אותו קישור, לפי מה שאת אומרת עכשיו, את אותו קישור לאותה, איך קראת לזה? collective mind. Universal mind. כן. ה-universal, כאילו, זה משהו פשוט שקורה לי תוך כדי השיחה איתך, זה כאילו מה שאני מקבל עכשיו. ה-universal mind שדיברת עליו, הוא בוודאות, אין לי ספק בכלל, זה pure love. אפשר לקרוא לזה love, אפשר לקרוא לזה light. אוקיי? והלייט הזה? light. light. simple and light. ו-light is a feather. והלייט הזה, שהוא גם אור, אז הוא כמו מקור או מאגר אנרגיה מאוד מאוד חזק, אולי החזק ביותר, שהוא הילינג. זה לא פיקסינג, זה הילינג. כאילו הגוף הוא כל הזמן, כל המערכת הזאת היא מערכת שהיא עוברת מוות ותחייה בתאים, חיידקים, אנחנו פה מיקרוקוסמוס חבל על הזמן. בדיוק. אז המקום הזה של הילינג, הוא כן יכול לקרות דרך מחשבה, נשימה, המקומות האלה של, כאילו איכשהו הדברים קצת מסתדרים לי מהשיחה איתך, וזה נותן איזושהי תחושה, בעיקר אם נסתכל על זה בצורה הכי פשוטה, שאני לא, I'm not broken, ואני לא שרוט, ואני, להפך, יש לי את היכולת כמו כל אחד, להיות מחובר כמו לשקע, כמו למטען, את הצ'ארג'ר הזה, שהוא באמת יכול to fix anything, רק צריכים להיות מספיק אמיצים להתבונן ולהיות מחוברים ולהיות קשובים, ורשימה ארוכה של דברים, אבל זה אומץ. כי זה אומץ להסתכל לפחד בלבן של העיניים, או אפילו להגיד, I surrender. קצת איזשהו מקום כזה. אז אני ראיתי את זה בכמה שלבים עכשיו, אוקיי? אם אני מסכימה שמשהו קרה, אוקיי? כי אנחנו יושבים פה, כל מחשבה ורגע שיש לך, זה רק מהעבר. זה לא מעתיד, כי זה עדיין לא קרה. אז אם אני מסכימה, I accept that something happened, ברכה לי המילה. גם באנגלית. I acknowledge, אוקיי? I acknowledge it happened. אני מכירה בזה שזה קרה. אני מכיר בזה, אני מסכים לזה, ובגלל שאני מכיר ומסכים, אני סולח לעצמי ואחרים. ואחרי שאני סולח לעצמי ואחרים, אני יכול לשחרר. ואז לאהוב אותי ואת האחרים. וואו. ושוב ושוב
ושוב, וואו. ושוב. ואני יכול לאהוב את עצמי בעבר. והאהבה זה הריפוי, זה ההילינג. כי האהבה זה הנטרליות. זה לא כאילו אהבה תרפא אותי. אני אשחרר, והאהבה היא, זה כאילו, already... fall, to fall. בדיוק. כאילו fall זה שחרר. Just let go, ideas, כל הדעות שלנו. Or like a fool. פשוט let it go. זה פשוט קרה. וזאת, מה היופי? שרוב הפעמים אנחנו רוצים להבין. רוצים להבין את הרגש, לא בזמן הרגש. רוצים להבין את הסיפור, לא עכשיו. Let go, forgive, let go. אם אנחנו נצטרך להבין, אנחנו נקבל את המתנה הזאת להבין. אבל כשזה יהיה הזמן שלנו להבין. אבל קודם לשחרר. לא לנסות להבין, לא שזה יבוא מפה. בעצם זה פשוט ליפול לתוך אהבה עם עצמנו שוב ושוב. וחוץ מזה, כאילו, זה חלק אחד של החיים שלי. מה שקורה זה שאני עוצרת בעץ, אני עושה חוגי אוכל, אני עושה את הדברים שאני אוהבת לעשות, אני קוראת, אני יוצאת, אני אוהבת לחיות, אני רואה מה קורה סביבי, אני רואה את העלים, כאילו, אני פה, אני חיה. כן. וזה משהו שלא חשבתי שהוא אפשרי, אז באמת המשפט הזה הוא מביא אותנו אם פשוט לא נפחד ממה שאנחנו מרגישים, זה ישנה את העולם שלנו. כי יש פשוט עולם אחר שלם שמחכה לנו בצד השני של כל מה שחשבנו שאפשרי בשבילנו. מהמם. טוב, תודה. קשה לסיים, אבל ממש תודה על כל הלילה הזה, השיתוף הזה. כן, אפשר להגיד שנהנתי, אני יכול עכשיו להודות. עכשיו. תודה לך. לסגור את זה, תודה ממש. טוב.